פוצ'י בייבי, תום, תראה. אוי אוי אוי, אבא לוחץ על הכפתור של ההום, והאייפוד לא נדלק. אוי אוי אוי, תתקן לאבא. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי, מה עושים? לוחצים שם. כל הכבוד. מה זה? אבא לוחץ פה ושום דבר לא קורה. אוי אוי אוי. פוצ'י בייבי. תום, תום, מה זה? מה קרה פה? אוי אוי אוי. מה זה? אבא לוחץ כאן, אבל שום דבר לא קורה. צריך לעשות slide to unlock. יש פה פוצ'י בייבי? איפה? אתה מראה לי וידאו שצילמת. שצילמת פה את אימא. בזמן שהחליפה לך טיטול? לא, זה בזמן האוכל. כן, עשית וידאו מאוד משובח. תום, תראה, יש פה אולי עוד משהו שיעניין אותך. רגע. זה נקרא יוטיוב. מה אתה מחפש? אפצ'י? זה פה. תלחץ פייבורטס, ואז תמצא את אפצ'י. או! תמצא את אפצ'י. לא, אפצ'י זה למעלה. הילד הזה, נראה לי אני אקח אותו לטיפת חלב, הוא לא מוצא את האייקון של אפצ'י. טוב, איפה אפצ'י? לא, פספסת. מה בחרת פה? Angry Birds, כן. את אוהבת Angry Birds, אני יודע. תודה.